היום אנחנו צוללים לאחד המהלכים אולי הכי דרמטיים שראינו בהייטק הישראלי לאחרונה. לגמרי. חברת וויקס, אחת מהענקיות הטכנולוגיה שלנו, פשוט הודיעה שהיא מסיימת את העבודה מהבית. סוף הסיפור. כן, חזרה ל5 ימים מלאים מהמשרד. זה מרגיש כמעט כמו חזרה בזמן. זה יותר מחזרה בזמן, זה כמעט הכרזת מלחמה על אחת המוסכמות הכי גדולות של שוק העבודה של אחרי הקורונה. בדיוק. הגמישות הזאת היא הפכה כמעט למובנת מאליה, ופתאום מגיעה חברה כזאת, בסדר גודל כזה, ופשוט מחוקקת אותה. והשאלה היא אם זה צעד אמיץ של חלוצים שרואים משהו שאנחנו לא, או שזו פשוט טעות אסטרטגית ענקית. בדיוק. וזה מה שננסה להבין. אנחנו מסתמכים פה על כתבה מצוינת של אסף גלעד בגלובוס, שבוחנת את המהלך מכמה זוויות. המשימה שלנו היא באמת לפרק את האימור הזה. מה וויקס בעצם שמה על השולחן? ומה היא מסכנת? ומה יכולות להיות ההשלכות על כל התעשייה? כי זה ברור, ההחלטה הזאת היא לא רק סיפור פנימי של וויקס, היא כאילו אבן שנזריקה למים מאוד שקטים, והעדבות שלה יגיעו רחוק. אז בוא נתחיל מהעובדות. ניר זוהר, נשיא וויקס, מטיל את מה שבכתבה הוא הגדיר פצצה. מה קרה שם בדיוק? ההכרזה הייתה חד משמעית, חזרה מלאה למשרדים, 5 ימים בשבוע. וזה לא היה מהלך אימפולסיבי, נכון? זה משהו שהם כבר חשבו עליו? נכון, וזה פרט חשוב. הם שקלו את זה כבר בסוף 2023. כלומר, זה לא משהו מהרגע לרגע. זה צעד אסטרטגי שהתבשל אצלם. אז למה עכשיו? מה ההיגיון של וויקס? זוהר נתן כמה סיבות. הוא דיבר על אנרגיה ייחודית, על שיחות קצרות, שיתוף פעולה. אלה מושגים קצת... הם אמורפים. כן, אמורפים. לא. לגמרי. וזה מה שמרתק כאן, שהדגש הוא על היתרונות הלא מדידים. לא מדובר פה על מספר שורות קוד או על תפוקה כמותית. אוקיי. וויקס בעצם מאמרת על הערך של תרבות ארגונית, על חדשנות שנוצרת לטענתה במפגשים האלה, הקראים במסדרון. בשיחות ליד מכולת הקפה. בדיוק. זו תפיסה שאומרת שהשלם האנושי, הפיזי, הוא גדול מסך החלקים הדיגיטליים שלו. אני חייב להגיד שאני קצת סקפטי. אנרגיה ייחודית זה לא מדד שאפשר להראות למשקיעים בדוח הרבעוני. וזה לב העניין. הם לא מתעלמים מזה, הם פשוט טוענים שאתה מודד את הדבר הלא נכון. מה זאת אומרת? יכול להיות שהפרודוקטיביות האישית, הכמותית, מספר הטיקטים שנסגרו, אכן עולה בבית. אבל וויקס מאמרת שזה בא על חשבון משהו אחר. משהו הרבה יותר חשוב בטווח הארוך. החדשנות הקולקטיבית. בדיוק. הם בעצם אומרים, אנחנו מוכנים להקריב אופטימיזציה של יעילות אישית בשביל למקסם יצירתיות קבוצתית. כלומר, הם טוענים שהרעיון הגדול הבא של וויקס לא ייוולד משיחת זום מתוכננת מראש? ממש לא. אלא ממפגש אקראי בין מהנדסת ממחלקת AI למעצב מסטודיו המוצר בזמן שהם מחכים למעלית. בדיוק. וזה אימור אסטרטגי מאוד עמוק. זה לא קשור לאמון בעובדים, אלא לאמונה בסוג מסוים של תהליך יצירתי. הם מגדירים מחדש את המשרד ככור היתוך. אז זה לא רק מהלך לוגיסטי. ממש לא. זו הצהרת זהות. אנחנו חברת משרד, וזו אמירה מאוד נועזת. אם אתם לא מאמינים בזה, אולי וויקס היא לא המקום בשבילכם. זו פעולה של סינון. אוקיי, אבל להצהרה כזאת יש מחיר. והמחיר הוא משולם במטבע הכי יקר שיש להם, שזה הטלנט. בואו נדבר על הסיכונים המיידיים. הכתבה מדברת על חשש מגל הזיוות. וגם קושי בגיוס? עד כמה זה ריאלי? זה לא רק ריאלי, זה כמעט ודאי בטווח הקצר. צריך להבין, אנשים בנו את החיים שלהם סביב הגמישות הזאת ב4 השנים האחרונות. זה כבר לא הטבה. בדיוק, זה הפך להיות חלק מתשתית החיים. יש עובדים שעברו לגור רחוק, בפריפריה, מתוך הנחה שהם צריכים להגיע לתל אביב רק 2 פעמים בשבוע. או הורים שבנו את כל הלוגיסטיקה סביב זה. נכון, האיסופים מהגנים, החוגים, לבוא ולהגיד להם, תחזרו אחורה ל-2019, זה לא סתם אי נוחות, זה מטלטל להם את כל מבנה החיים. וזה הופך את וויקס אוטומטית לפחות אטרקטיבית. בוא נדמיין עובדת הייטק מוכשרת, יש לה 2 הצעות על השולחן. אוקיי. שכר דומה, תפקיד דומה, חברה א' מציעה לה מודל היברידי גמיש, וויקס מציעה לה 5 ימים בפקקים. גם אם התרבות של וויקס מדהימה, הבחירה נראית כמעט ברורה, לא? לגמרי, וזה הופך את משוואת הגיוס שלהם להרבה יותר קשה. הם יצטרכו לפצות על זה במקומות אחרים. אולי בשכר גבוה יותר. אולי. או באתגר טכנולוגי יוצא דופן, אבל בתכלס הם מוצאים את עצמם מהתחרות על פלח שלם של השוק. איזה פלח? אותם עובדים מנוסים,
הורים, אנשים שגרים רחוק, שעבורם גמישות היא פשוט תנאי סף. זה מעלה נקודה מעניינת. אולי זה בדיוק מה שהם רוצים. מה זאת אומרת? אולי הם מכוונים לפרופיל אחר של עובד. בוגר צעיר, רווק, שגר במרכז תל אביב, והמשרד הוא גם המרכז החברתי שלו. יכול להיות שהם מוכנים לאבד את העובדת המנוסה מפרדס חנה. זאת אפשרות, והיא מסוכנת, כי חברה טובה בנויה על גיוון, גם בגיל, גם במצב משפחתי. אם אתה בונה חברה שמורכבת רק מפרופיל אחד, אתה עלול לאבד פרספקטיבות חשובות. נכון. אבל בוא נחשוב על התגובה של המתחרות. מנהלת גיוס חכמה בחברה מתחרה, מרימה מחר בבוקר קמפיין ממוקד בלינקדין לעובדי וויקס. עם מסר פשוט. אצלנו סומכים עליכם. בואו לעבוד מאיפה שנוח לכם. פתאום המדיניות של וויקס הופכת לחולשה שלהם. וזה מביא אותנו לשאלת $1,000,000. האם אנחנו הולכים לראות פה אפקט דומינו? זאת השאלה. האם מנכ"לים אחרים, שאולי חושבים כמו ניר זוהר, אבל פחדו להיות הראשונים, יגידו עכשיו, הנה, וויקס עשו את זה, אז אפשר. או שוויקס תישאר אי בודד בים של גמישות. בדיוק. זו השאלה המרכזית, והתשובה עליה תעצב את השוק לשנים הקרובות. בואו ננתח את שני התרחישים. תרחיש הדומינו. אוקיי. יש לא מעט מנהלים, בעיקר מהדור הישן, שמרגישים שהם איבדו שליטה, שהעבודה ההיברידית פגעה בתרבות, בחיבור. ההחלטה של וויקס נותנת להם לגיטימציה. אישור. בדיוק. אישור להגיד בקול את מה שהם חשבו בלב. יכול להיות שנראה עוד חברות הולכות בעקבותיהם? זה בעצם יחזיר אותנו למאזן הכוחות שלפני 2020, שהמעסיק מכתיב את התנאים. הגמישות הייתה סוג של העברת כוח לעובדים, וזה אולי ניסיון לקחת את הכוח הזה בחזרה. בדיוק. התהפכות המטוטלת. אחרי שוק של עובדים, אולי אנחנו נכנסים לשוק של מעסיקים. אבל אז יש את התרחיש השני. תרחיש האי הבודד. כן. בתרחיש הזה, השוק פשוט מצביע ברגליים. עובדים מוכשרים יעזבו את וויקס למתחרות. ואז וויקס תתקשה לגייס. מאוד. היא תהפוך למעסיק נשתי, וההחלטה שלה תירשם בהיסטוריה כטעות יקרה. מה שיותר סביר בעיניי, זה שנראה פיצול בשוק. פיצול, מה זאת אומרת? שלא תהיה תשובה אחת נכונה. ייווצרו שני סוגים של אקוסיסטמות בהייטק. יהיו חברות משרד, כמו וויקס, שימשכו סוג מסוים של עובדים. כאלה שאוהבים את ההפרדה, את המסגרת. נכון. ומצד שני יהיו חברות גמישות או היברידיות שימשכו סוג אחר של עובדים. כאלה שמעריכים אוטונומיה, איזון בית עבודה. ואז הבחירה של עובד היא לא רק בין תפקידים, אלא בין פילוסופיות עבודה. בדיוק, זה הופך את ההחלטה איפה לעבוד להרבה יותר עמוקה. זה כבר לא רק מה אני עושה, אלא איך אני חי. אז המהלך של וויקס בעצם מכריח את כל התעשייה להגדיר את עצמם חדש. לגמרי. כל חברה תצטרך לבחור צד ולהסביר למה היא מאמינה במודל שלה. אי אפשר יותר לשבת על הגדר. אז אם נסכם, האימור של וויקס הוא הרבה יותר גדול מאיפה יושבים העובדים. זו הצהרת כוונות על מהי חברה, מהי תרבות. ומהי יצירתיות. הם שמים את כל הז'יטונים שלהם על האינטראקציה הפיזית. ומנגד מסכנים את היכולת שלהם למשוך ולשמר חלק גדול מאוד מהטלנטים בשוק. וזה משאיר אותנו עם מחשבה להמשך. כן. שאלה שהיא אפילו יותר גדולה. מעבר לפרודוקטיביות וגיוס, מה בעצם המשרד הפיזי מייצג בשנת 2026? זאת שאלה טובה. האם הוא רק תשתית, כמו מחשב או אינטרנט, שאפשר להחליף בחלופה ביתית? או שהוא סמל? סמל לזהות של החברה, לכוח שלה. למרכזיות שלה בחיים של העובדים. וזה מוביל לשאלה של איפה עובר הגבול. כשהעבודה והחיים האישיים כל כך מתערבבים, הדרישה לנוכחות מלאה היא לא רק דרישה מקצועית, היא נוגעת בחיים האישיים. במשפחה, בזמן הפנוי. האם לחברה יש זכות לדרוש את זה? זאת בדיוק השאלה שהמהלך של וויקס מניח על השולחן של כולנו. התשובה שתתגבש בשוק בשנים הקרובות היא לא תקבע רק את העתיד של וויקס. היא תקבע את האמנה הבלתי כתובה בין עובדים למעסיקים. בדיוק. האם עבודה היא סדרה של משימות תמורת תשלום, או שהיא הצטרפות לשבט עם משימה משותפת, שהנוכחות הפיזית היא חלק מהחברות בו? וויקס בחרה צד. עכשיו, כל השאר, חברות ועובדים, יצטרכו לבחור את הצד שלהם, והבחירות האלה, הן יגדירו את עולם העבודה שלנו מחדש.